חבר'ה, שקט, שקט! אף אחד לא דיבר! אתם רואים? אמרתי שקט והתחלתם לדבר! אמרתי לכם שאני מקדים את זמני! גדול אני! תשובה, תסלח לי, היום זו תוכנית אחרונה ויש הרבה דברים לתכנן ולעשות. בסדר, בסדר, שולה. תקשיבי טוב, כי אני לא אחזור על מה שאני אומר פעמיים. תקשיבי טוב, כי אני לא אחזור על מה שאני אומר פעמיים. היום תארך תוכנית הסיום שלנו. ובגלל זה החלטתי לעשות מעשה שלא עשיתי מעולם. לא להרוס אותה. סוויש! שקט! סוויש. מה זה הסוויש הזה בכלל? טוב, אני לא רוצה לדעת. לא רוצה לדעת. חוץ מלהרוס אותה. אני תכננתי לערוך את טקס פרסי הערוץ ולתת למישהו פה תעודה. תעודת הצטיינות על הצטיינות. לתת אותה למישהו או נגיד למישהי? זה יכול להיות. מישהו, מישהי, ואפילו שולמית. סליחה? כן. עכשיו אני אוכל לסגור חשבון עם כולכם, חוץ מהזוכה המאושר או הזוכה המאושרת. או סולמית. בדיוק. תשובה, אני מקווה שסוף סוף הדור הצעיר יקבל את ההזדמנות שמגיעה לו, כי פרסים כאלה זה דבר שהוא מאוד חשוב למנחה צעיר בערוץ. שתוק, שראל. אתה צודק, תשובה. בדיוק. מקצוענות זה מעל הכל. נכון. עם הבלגן שקורה בשידורים, אתם מזכירים לי מאוד את שראל. מה אתם נעלבים? זה מחמאה, לא? כאן מהממת דוט קום בדיווח ממאחורי הקלעים של ערוץ הילדים. עוד שנייה מישהו הולך כאן לקבל תעודת הצטיינות. תשובה, תשובה, מי זה הולך להיות? מי יקבל את התעודת הצטיינות? עוד לא החלטתי. כי זו ההחלטה היא מאוד קשה. איזה קשה? כי אני עצלן ולא חשבתי על זה עוד. יאללה, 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 תתפזרו מפה. אופ, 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 אופ. היי, תשובה. בשום פנים ואופן לא. אתה לא יודע בכלל מה אני רוצה. בטח שאני יודע. תעודת הצטיינות אתה רוצה, אה? זה לא יפה מה שאתה חושב עליי, תשובה. זה סטיגמה, בן אדם, זו סטיגמה. בטח. אני נראה לך כמו אחד שנמצא בערוץ בשביל תעודות או פרסים? אתה רוצה להגיד לי שאתה לא שאפתן, שראל? אתה לא רוצה לזכות? לא. לא? כן. כן? לא. כן או לא? כן ולא. לא, אני לא יודע מה להגיד, מה אני צריך להגיד? מה שלא תענה פסטרמה, אני אסבך אותך עוד יותר. תשובה, זה ממש לא יפה שאתה כבר שוכח את כל הרגעים המיוחדים והיפים שהיו לנו ביחד. מה שכחת איך הצלתי אותך מהדליך עליו בתוכנית של שבועות? אתה יודע מה? בואו נבדוק את זה. עדנה, עדנה, שימי לי את הקטע הזה ששראל מציל אותי בשבועות, טוב? בואו נראה. תשובה, לא חייבים לבדוק כל דבר. לא? כן. כן? לא. כן או לא? כן ולא. חייבים, חייבים! עדנה, עדנה, שימי פליי. בבקשה. הנה הוא בא, הנה שראל! תשובה! תעזור לי. תצילו! תצילו לי! שלום, תשובה! בשום פנים ואופן לא! איזה הומור חריף קטר. בטח, בטח. מה זה טעם? סוג של סכין. ולמה הוא חריף? חתכו איתו פלפל? איזה הומור ביבי מסובך. הנה בבקשה, אני הכנתי לך תה צמחים. אני מאוד מקווה שאתה אוהב אותו עם שניים סוכר. כן, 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 תה צמחים. בטח שמה לי צמחים טרופים. והכנתי לך גם במו ידיי גפילטע פיש. אני מאוד מקווה שאתה אוהב גפילטע פיש. בטח, בטח, בטח. אתה לא אוהב גפילטפיש? להפך, שולה. כמה מידידיי הטובים הם גפילטפיש. אבל אני יודע שאת רוצה את התעודה של תשובה, שלי את היקום, ובגלל זה את מתחנפת, נכון? לא אכחיש ואומר שאיני חוסקת בנעל. לא אגרוס שאין זה מן ההכרח שאני אקבל את התעודה. טוב, די, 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 די. אם אני אתן לך פרס, את תשתקי סוף סוף. תשובה, אני באמת, אני לא מבינה למה אתה כל כך כועס עליי. אתה לא זוכר את ה... את זה שאני עזרתי להחליפך בזמן שאתה נהדרת? יש דברים שאני מנסה לשכוח. אז אני אזכיר לך. עדנה, תשים לי בבקשה את הקטע שאני הבאתי לך. זה קטע קצר. כפי שאתם יודעים, צובה יצא לחופשה בעיר הקייק והנופש אלת, ובזמן היעדרו, אני המנהלת פה. ברצוני להכריז על כמה שינויים קלים במבנה התוכנית. מה? תשובה נעשה כולה לשבוע, איזה שינוי במבנה התוכנית? קובי, ראשית לא אומרים כולה, אלא בסך הכל. ושנית, לא אומרים כלום עכשיו, כי עכשיו אני מדברת, ואני המנהלת, וזה כבר השינוי הראשון שיהיה כאן.
תיכנסו, תיכנסו, שני ליצנים. מה? איך ידעת שזה אנחנו? אני מקדים את זמני. וחוץ מזה, היה ברור שתורכם לבוא להתחנף לצ'ובה, שליט האימפריה. צ'ובה, זוכר כמה אנחנו חשובים לתוכנית? צ'ובה, זוכר איך עשינו ככה וככה? בלה בלה בלה, בלה בלה בלה? בכלל לא. רצינו להגיד לך שאנחנו ממש נגלים מכל ההתחנפויות האלה של כולם. כן, כן, זה פשוט נורא. פתאום כולם מתנחמדים אליך כי אתה מחלק תעודת הצטיינות. נכון, את הפרס צריך לתת למי שמשקיע כל השנה, לא מי שמתחנף אליך רק לפני תוכנית הסיום. בדיוק. ובדיוק כתבנו על זה שיר. מה השיר? רצינו לספר לך שכתבנו על זה שיר שחבל על הזמן, במיוחד, שיר ממש מושקע. כן, אבל אנחנו משקיעים כל תוכנית. בטח. אני מניח שאתם גם רוצים לראות איזה קטע מאחת התוכניות. לא, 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 לא. אבל אני מתעקש. עדנה, שימי את הפדיחות של קובי וטל. תראו, תראו, תראו את זה. גדול. והכי חשוב, מה למדנו היום? שאם במקרה מזדמן לכם ליד מקל קסמים, לעולם אל תגידו גיחי גיחי. ולפעמים החגיגה נגמרת, אני מחלק תעודות למי שאני רוצה. איך זה שעדיין לא יצא לי חרוז? צ'וב צ'וב צ'ובוני, צ'וב צ'וב, אותך אני מחפשת. מצאת? עכשיו לכי חפשי לך מישהו שגר בקונגו ותעזבי אותי בשקט. למה אני אעזוב אותך בשקט? כי אני בחורה שהיא לא מתעלקת והיא לא קרצייה והיא לא נדבקת לנשמה, כזאת אני. איך היא מצליחה להיכנס לפה כל פעם? לא שמתי תנינים בכניסה שתפסו אותה? אני פשוט מחורה שאפתנית כזאת, שילוב של גיא פינס והאדם הקדמון כזה. מעניין מה גיא פינס היה אומר אם היה שומע את זה. אם גיא פינס היה שומע את זה, הוא בטוח היה אומר שאני בחורה מדליקה אש. ואתה יודע מה האדם הקדמון היה שומע אם הוא היה אומר את זה? בטח. הוא היה אומר, אני בטריליון טריליון שנה. שימו לי טריליון נרות על העוגת יום הולדת, ותרימו אותי טריליון פעם. היה לי גדול. הוא היה בטוח מבקש לראות קטע בהשתתפותי? מאיפה יש לך את הקטעים על הטלפון? עדנה הורידה לי. תגידי ירדן, באיזה סכום כסף בדיוק זכית? 15 שקל. לא, 15 שקלים. שקל הוא זוכר, ולכן יש לו 15 שקל! עדנה! לא צריך לחמם את התה. כולם החוצה! אבל מה עם פינה משלי? את מכירה את הפינה ליד הקולר? זאת הפינה שלך! חברה, תראו לה! ועכשיו אני רוצה להעניק את הפרס תעודת הצטיינות מיוחדת למישהו או מישהי. או סולמית. כל הסיפור הזה עם הפרס מזכיר לי סיפור דומה. רוצים לשמוע את הסיפור הדומה שלי? לא, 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 ממש לא, ממש לא. פעם הייתה כיפה אדומה והצייד תפס את הזאב והוציא לו סבתות קטנות מהבטן. זהו. מה? אבל מה דומה בין שני הסיפורים? מה? ששניהם סיפור. ועכשיו, אני הולך לתת את הפרס, תעודת העובד המצטיין של המקום האמיתי. הולכת ל... ליאל, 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 רוני דואני! בואי, בואי. שלום לכולם. רוני דואני, שלא עשתה לי שום פדיחה. רוני דואני שלא נכנסה לי למשרד בלי רשות. רוני דואני שלא בזבזה לי כסף. רוני דואני, את העובדת המצטיינת שלנו. בבקשה, קבלי. תעודת הצטיינות. את רוצה להגיד משהו? כן, אני רוצה להודות. תודה רבה, תתחפפי מפה. מה? נו, תתחפפי, מה לא הבנת? נמאס לי כבר מהמסיבת סיום המעצבנת הזאת.